Shalom! David, Gail? Mm-hmm. Shalom, Alex the Elliot. Ani poli yod minahel habamat keshet. Abo. Shalom, Elliot. Telef, when again, gitara o mishahu. לפני שמתחילים, צריכים לשמוע שיר שכתבתי בשם המוציא לכם מן הארץ. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לכם מן הארץ. אמן. אז כולם תשמעו. ראשון, תקבלו אוכל פה. ו... שני, לשבת שם בשקט. ואין אוכל מהבית! אז כולם בתוך. מהר, מהר. שקט. השם ההופעה הוא בילי אליוט. חבל שאין לנו בילי, יש לנו אליוט. אתה. אז בוא נראה. אבל אבא, אני שונא ספורטים, ואין מי שהוא לשחק איתי. יש לי משהו. תודה. הם היו שלי. הייתי הילד הכי מקפיד בבית ספר. אף פעם לא הפסדתי ריב. אבל אבא, אני לא רוצה לריב. אם אתה בן שלי, צריך לריב. איפה כולם? האם זה כיתה תיגרו? אוקיי, בנות, מתחילות עכשיו. אני לא יכול להאמין את זה. כן, יש להם אודישן בקרוב. אתה צריך ללכת. אני לא יודע.
יודע. אני רוצה, אבל האבא שלי, אני צריך ללכת. מייקל, אתה ישן? יש לי חדשות. היום זה מקל, אבל כן. אני פה. אתה לובש שמלה. אני יודע. האם זה שלך? אתה טיפש. זה לא שלי. זה שאחות, אתה רוצה גם? בוא, מה אתה עושה? יש לי משהו להגיד. אני אוהב לעשות בלי. בלי? מייקל, אתה לובש שמלה. ויש אודישן לבית ספר בלונדון, ואני רוצה ללכת. אבל האבא שלי... למה זה פשע להיות עצמך? רואר, מישהו כן, אמיתי, אטבה. אולי זה מרגיש טוב, לבוש כילדה. לא משנה אם שמלה לא יפה. איפור על הפנים, שיער על הראש. תראה את היופי שלי, שמי בילי. למה זה רע לי להיות עצמך? רק רוצה להיות אני. אודישן ממש טוב, רק אתה מהלב. רק יש לי שאלה אחת. מה אתה מרגיש בפנים שאתה לוקד?
לשמוע מוזיקה בפנים ואני מקשיב, אני מקשיב, חושב על החיים אני מרגיש שינוי, כמו אש בתוך ליבי הריקוד השפה שלי, בלד to החיים ופתאום אני אפל, מעל כל עולמי חשמל אמיתי, חשמל אמיתי בנשמה שלי, חופשי, חופשי ופתאום אני אפל, מעל כל עולמי חשמל אמיתי, חשמל אמיתי בנשמה שלי, חופשי, חופשי בילי, יש לנו החלטה. אנחנו רוצים אותך בבית ספר שלנו. או, בילי, אני ממש שמחה. תודה, מורה שלי. אי אפשר לעשות את זה בלעדיי. באזור מגניב. פארק הילדונן? אז, יש לכולם להיות זמן עכשיו. תבואו. Yeah.
Rabotai Nevarach, Yehi Shemarach.